ולראות את כולכם מול העיניים. אני מאחל לכם באמת שהיום הזה, עם כל התכנים השונים שרפי ציין אותם, אתם תמצאו עניין רב בכל התחומים השונים. אני מפאת הכמות נרשמים שהיא בהחלט מרשימה, יש פה מגוון רחב של אנשים, הם מגיעים מהתעשייה עצמה, מתפקידים שונים, וכאלה שגם יזמים או רוצים להיכנס לתחום, ובכלל באים גם מעולמות הפארמה, ביוטק, אולי כאלה שאין להם את הנגיעה הישירה לעולם הקנאביס הרפואי. אז אני מציין את מה שאני מציין כדי ככה לעשות איזה סוג של מיצוע, כי חלק מהנוכחים פה מכירים יותר את התכנים, חלק פחות, ואנחנו באמת ככה ננסה להוריד את הדברים כמה שיותר לקרקע, על מנת לזכור את הדברים. אז קצת עלינו RSNS, באמת בכמה משפטים, מי שלא מכיר אותנו. אז חברת RSNS היא אנחנו חברה שנותנת שירותים לתעשיית ה-Life Science, זה פארמה, ביוטק, מדיקל דיווייסס ומדיקל קנאביס, כאשר 50% מהפעילות שלנו זה פארמה, ביוטק ומדיקל קנאביס, וה-50% האחרים זה מדיקל דיווייסס. מבחינת השירותים שאנחנו נותנים בחברה, כפי שאתם רואים במודל הבית שלנו, זה שירותים של ניהול פרויקטים, הנדסה, ולידציות, איכות, רגולציה וקליניקה, הכל תחת קורת גג אחת, בעצם one stop shop לעולמות ה-Life Science, כאשר כלל הפעילויות שאנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה מלא עם הלקוחות שלנו, עם כל הנהלים הפנימיים בתוך הארגונים עצמם, בהנחה שהם קיימים ובהנחה שלא, אז כמובן אנחנו תומכים בליצור אותם, והדבר הלא פחות חשוב, זה הכל בהלימה לדרישות הרגולטוריות, בין אם זה ה-FDA, אירופה, משרד הבריאות הישראלי ועוד. כל הבית הזה בעצם נתמך על 4 יסודות עיקריים, שהם, כפי שאתם רואים, זה הנושא של המקצועיות שלנו היא מאוד מאוד חשובה. אנחנו בחברה כ-50 מהנדסים, כל אחד בדיסציפלינות ועם התחומי מומחיות שלו. אנחנו client oriented ועובדים בשיתוף פעולה מלא עם הלקוחות שלנו. מי שמכיר ויודע וקצת חווה את השירותים שלנו, ממש נכנסים מתחת לאלונקה, רואים את היעדים שהציבו בפנינו, ועם היעדים של הארגונים שאנחנו תומכים בהם, פשוט מסתערים למטרה, ודבר שאנחנו מאוד מאוד בין השאר חשובים לנו, זה עצם היותנו אין זון. אנחנו, חוץ מזה שיש לנו את הידע והמקצועיות בתחומים השונים, אנחנו פשוט יחד עם הלקוח, יד ביד, איתו מבצעים, לא רק מייעצים, אלא תכלס הלכה למעשה, גם מבצעים את הפעולות כדי להשלים אותם. אם קצת יורדים לעומק מה המשמעות של כל פילר, אז בתחומי ההנדסה, זה הנדסת תהליך, הנדסה מכנית, כל נושא ה-Space Management, בעצם תכנון הפרוגרמות, התכנון העקרוני, הן של מערכי ייצור, מעבדות, מרכזים לוגיסטיים ועוד, לתכלל את כל הדרישות, הן התפעוליות, הן האיכותיות וכמובן הרגולטוריות, נושא של תשתיות, אם זה תשתיות מיזוג אוויר, מים, מערכות גזים ועוד, NPI, העברה מפיתוח לייצור, פרויקטים מאוד משמעותיים שאנחנו עושים הן בעולמות הפארמה ובעולמות המדיקל דיווייסס, ניהול תכנון, ניהול הקמה, רק לסבר את האוזן, היקף הפרויקטים שאנחנו ניהלנו בשנתיים וחצי האחרונות, זה סדר גודל של $20 מיליון שנתי, ולידציות, כל עולם הוולידציות, אם זה מייצור תבליות, ייצור סטרילי, ביוטק וכמובן
קנאביס רפואי, זה ציוד, זה מערכות, שיפינג ולידיישן, ולידציות לתוכנה, תהליך, ניקיון, עיקור, שיטות אנליטיות, זה תחת הפילר הזה, נושאים של איכות, מהקמה של מערכי איכות, להלימה בהתאם לדרישות הרגולטוריות, אין אם זה EU GMP, IMC GMP, במדיקל דיווייסס, ISO 13485, בעולמות הפארמה והביוטק, כל הדרישות GMP למיניהם, אז מערכות האיכות שלנו, ה-QMS שאנחנו מקימים, בהתאם לדרישות הללו, אנחנו בעצם מבצעים ביקורות פנימיות בחברות השונות והכנה לביקורות חיצוניות של אותם לקוחות שלנו, ניהול איכות ספקים ועוד ועוד כפי שאתם רואים כאן. בכל נושא הרגולציה, מהכנה של אסטרטגיה רגולטורית ועד תיקים טכניים שאנחנו מגישים לרשויות הרגולטוריות ומנהלים את כל הפעילות למול הרגולטור, ניהול של ניסויים קליניים, בעצם מאפיון הניסוי יחד עם הלקוח, כתיבת הפרוטוקולים, גיוס המרכזים הרפואיים והחולים, כל עבודות המוניטורינג והכתיבה של הדוחות למינם. אז בגדול זה אנחנו RSNS וכלל הפעילויות שלנו, ולעצם העניין, מה שאני כרגע אעשה ב-50 דקות הקרובות, אני בעצם רוצה לתת איזה סוג של סקירה כללית על עולם הקנאביס, בכל מה שקשור לשרשרת האספקה, בעצם מהשתיל עד לתכשיר הסופי למטופל, קצת שתכירו, כפי שאמרתי, חלקכם מכיר את זה יותר, חלקכם מכיר פחות, אבל אני רוצה רק ליישר קו, נתאר את התהליכים הן בבתי האריזה והן במפעלים עצמם, ניתן דגשים ופה יהיה יותר הדגש ועיקר הדברים שאני אדבר עליהם באפיון ותכנון של מתקני ייצור וכל המערכות שתומכות במתקנים הללו, ונציין את השלבים ואבני הדרך העיקריים בהקמה והסמכה של מתקנים, בכדי שיעמדו בדרישות ה-EU GMP ו-IMC GMP. אז קצת שרשרת אספקה. אז שרשרת האספקה בקנאביס הרפואי מורכבת ממספר חוליות. אנחנו מתחילים בעצם מהמשתלות, שהעיסוק שם הוא בגנטיקה, פיתוח של זנים חדשים, כאשר בסופו של יום אנחנו מקבלים את אותן איחורים שעוברות לחוות הגידול, כאשר בחוות הגידול משתילים צעירים עד לשלב הקציר, כלל הפעילויות מבוצעות תחת תנאים מבוקרים עם טרייסביליות מלאה בגידול עצמו. החומר בעצם עובר לבית האריזה, אני חייב לציין, בית האריזה וחוות הגידול בדרך כלל הם יהיו באותו, לא בדרך כלל, בישראל זה באותו מתחם, הם סמוכים אחד לשני, כאשר בבית האריזה הפעילויות העיקריות זה יהיה עיבוד, ייבוש, אריזה ואחסנה. חייבים להבין פה, מדובר על, כפי שהרגולטור בא ומציין, זה הרבל מדיסן, ואומר החומר הפעיל, מה שאנחנו מכירים בעולמות הפארמה, שבדרך כלל זה מגיע ככימיה לכל דבר ועניין, כאן חומר הגלם הוא חומר גלם צמחי, ועל כן כל הרגולציה סביב הנושא הזה, שמתייחסים אליו כהרבל מדיסן, ועם כל הנהלים והפרוצדורות שחלקכם מכיר, והחבר'ה אחריי יפרטו יותר על הנושא הזה. החומר מבית האריזה עובר למפעל הייצור, כאשר במפעל הייצור קולטים את החומר ומייצרים את התוצרים השונים, בין אם זה תפרחות, שמנים, עוגיות, משם בעצם הכל נארז
משוחרר בצורה מבוקרת ועובר לבית המסחר. בית המסחר יכול להיות הן במתחם מפעל הייצור עצמו או בבתי המרקחת. יש היום קצת שינויים על ידי הרגולטור גם בנושא הזה, קצת מה שאנחנו מכירים, התקינה הישנה והתקינה החדשה. לא ניכנס לזה כרגע, אבל זו שרשרת האספקה. בואו נדבר קצת על רגולציה בשרשרת האספקה. אז כפי שאתם רואים פה, בפלואו דיאגרם, מהמשתלה עד למפעל הייצור, בעצם גם בית המסחר, אני אזכור פה את התקנים הרלוונטיים, ואחריי מיכל ונועם יפרטו בצורה מאוד מעמיקה על התקנים הללו, אבל אני כרגע רק אזכור את זה. אז לאורך כל השרשרת יש לנו את תקן ההבטחה, IMC GSP, ה-Good Safety Practice, שבעצם נועד להבטיח שהקנאביס יועבר בצורה מבחינת ביטחון בין כל החוליות בשרשרת, כפי שהגדיר אותו הרגולטור. אם נסתכל על הצד השמאלי בפלואו דיאגרם, המשתלה וחוות הגידול, התקנים שרלוונטיים פה הם תקני ה-AMC GAP, ה-Good Agriculture Practice, ויש כאלה כמובן שרוצים למכור את התוצרים שלהם גם מחוץ לישראל, כי כל מה שה-IMC פה בעצם זה כל התקנים של היקר, אז ה-GACP, ה-Good Agriculture and Collection Practice, אלה תקנים שהיצרנים למינם או המגדלים חייבים לעמוד על פיהם. יש פה, את האישור הזה מקבלים מחברות העתדה שקיימות פה בארץ. אני יודע שרותי פה בקהל, אז שלום רותי. אז מהם אתם תקבלו את התקן, את האישור, את התעודה לתקנים הללו. נסתכל על החלק הימני, הבית אריזה ומפעל הייצור, שהתקנים שחלים פה אלה תקני ה-IMC GMP וה-EU GMP, תקני ייצור נאותים, שנועדו להבטיח כי המוצר שמיוצר מיועד לשימושו הוא מיוצר באופן אדיר ומבוקר, לפי הדירקטיבה האירופאית והדירקטיבה הישראלית. אני לא ככה אסבך אתכם בכל הקודים למינם, אבל רק קצת להסביר, מדברים כל הזמן על EU GMP. כדי לפשט ולהוריד את זה לקרקע, בעצם EU GMP מדבר על 3 דברים עיקריים. הדבר הראשון זה כל ההתייחסות למבנה והתשתיות. הייצור של המוצרים השונים ביחידות הללו, בית האריזה ומפעל הייצור, הוא חייב להיות מבוקר וצריך להיבנות בצורה מאוד מוגדרת על מנת להבטיח את איכות המוצר. אז מצד אחד מבנה ותשתיות, מהצד השני כל תהליכי הוולידציה. ולידציה בעצם אלה הטסטים, אין לציוד, אין למערכות, אין לתהליכים, לניקיון, שבעצם קיימים במתקנים שלנו, ואנחנו חייבים להוכיח שבעצם הדרישות קוימו ותועדו, בעצם נבדקו, הן על פי דרישות הלקוח מצד אחד, והדרישות הרגולטוריות מהצד השני. והצלע השלישית בעצם, זה בעצם כל מערך הנהלים, בנוסף לנהלים שיש לנו ב-IMC GMP או ה-GACP, אלה נהלים שמשלימים על מנת לוודא שכל ההתנהלות במתקנים הללו תהיה בצורה מסודרת ומתועדת. אז ככה זה בגדול בנושא הזה. כפי שאמרתי, אחריי ירחיבו בשלב מאוחר יותר. בין כל החוליות יש לנו את ה-GDP, שזה ה-Good Delivery Practice, שאנחנו חייבים להבטיח שהחומר שמועבר בין היחידות עצמם, הם נעשים בצורה מבוקרת, בצורה מתועדת, וכדי להבטיח שאיכות המוצר לא נפגע במעבר בין היחידות השונות. נתאר קצת את התהליכים והשלבים בבית האריזה ובמפעל.
אז מבחינת בית האריזה, בבית האריזה אנחנו מקבלים את הקציר מהחווה ומכניסים, שוקלים אותה, מכניסים את זה לחדר העיבוד. בחדר העיבוד ישנן שתי פעולות עיקריות, אחד זה הבאקינג והשני זה הטרימינג. הבאקינג בעצם זה הפרדה של הגבעול העלים מהתפרחות עצמם, הטרימינג זה קיצוץ של אותם עלי הכותרת מהתפרחות, כמובן אנחנו מתעניינים בתפרחות עצמם. אותן תפרחות הן עוברות לשלב הבא של העמסה על גבי מגשים בכמות מוגדרת מראש. המגשים הללו מועמסים על עגלות ומשם עובר לתהליך הייבוש, כאשר בחדר הייבוש זה תהליך מבוקר בטמפרטורה ולחות שמוגדרת מראש בזמן מסוים שהגדיר היצרן, ומשם יש פה עוד שלב ביניים שחלקם עושים וחלקם לא, זה שלב ההבשלה, הקיורינג, כדי בעצם לקבל את הארומות מהתפרחות עצמן. כל החומר בעצם נקלט בחדר האריזה, מסומן, נארז באריזות של חצי קילו, אריזות אטומות מאלומיניום, ומשם בעצם מועבר לאחסון בכספת, נעשים בדיקות ומשוחרר ומופץ לכיוון המפעל. במעבר בין המפעל בין בית האריזה למפעל יש עוד איזה שלב בדרך שהוא נשלח להקרנה בגמא על מנת לטפל בכל נושא המיקרו שלצורך העניין יעמוד בדרישות שהגדיר הרגולטור. מבחינת המפעל, במפעל קולטים את אותו חומר גלם, מאחסנים אותו, שמים אותו בקרנטינה, החומר נשלח לדגימה בחדר הדיגום, רואים שבאמת מבחינת הספק זה מתאים לתעודות עצמם, בהנחה שכן, אז הוא משוחרר לייצור, ומייצרים את כל התוצרים שאתם רואים כאן, תכף נפרט לגבי זה. התוצרים השונים נארזים באריזה ראשונית ולאחר מכן אריזה שניונית עם כל הסימון כמובן, מאחסנים את זה בכספת ולאחר מכן זה מופץ לבתי המסחר, בין אם זה במפעל עצמו ובין אם זה בבתי המרקחת. התוצרים השונים, כפי שאתם רואים, הם תפרחת בשקית של 10 גרם, עוגיות, גליליות, שמנים ותפרחת גרוסה, כאשר הגליליות והתפרחות הגרוסות טוחנים את התפרחות עצמם לקוטר חלקיקים מוגדר מראש וממלאים אותם או בבליסטרים בתפרחת גרוסה או במכונות מילוי כדי לייצר את אותם גליליות. לגבי השמנים, ישנם שתי שיטות עיקריות למיצוי שמנים פה בארץ, אחד זה הטרדישיונל, האתנול, והשני זה ה-CO2. בואו ניגע קצת בתהליך הזה בקצרה. אז מבחינת תהליך המיצוי באתנול, מקבלים את החומר גלם, את אותו תפרחת, טוחנים אותו לקוטר חלקיקים מוגדר מראש, את החומר בעצם מכניסים לכלי קיבול, מזינים את הכלי קיבול באתנול בדרך כלל, אתנול בטמפרטורה נמוכה, סדר גודל של מינוס 20 מעלות, פה בעצם נעשה המיצוי של השמנים מתוך החומר גלם, החומר גלם עובר סינון, כל התמיסה הזאת היא עוברת סינון, כאשר בסופו של יום אנחנו מקבלים קרוד, אותו קרוד נאסף בכלי קיבול, ואנחנו נרצה להיפטר כמובן מהאתנול כדי שהשמן שישאר, אנחנו מעוניינים כמובן בשמן. הדבר הזה נעשה בחימום שהוא חימום לא ישיר, בין מרי,
חלק משתמשים ברוטו-ופור, יש שיטות קפנה ועוד כל מיני שיטות כאלה ואחרות. לאחר מכן עובר לשלב הדקרבוקסילציה, בעצם ה-THCA וה-CBDA, אנחנו פה, כאשר בלי הדקרבוקסילציה, אם אנחנו נצרוך את הקנאביס, מי שצריך את זה כמובן, זה לא ישפיע עליו. הדקרבוקסילציה עצמה, כמו בתהליך העישון, עצם זה שאנחנו שורפים את זה, אנחנו ככה מאקטיבים את הקנאביס עצמו, נפטרים מה-A, מהאסיד, זה תהליך הדקרבוקסילציה, מאקטיבים את החומר, ולאחר מכן עובר לשלב המיהול בשמן כדי לקבל את הריכוזים השונים של הקנבינואידים, אחוזי THC ו-CBD למינם. אם נסתכל על תהליך המיצוי, בתהליך המיצוי ניקח את אותו חומר גלם, שוב פעם נטחן אותו לקוטר חלקיקים מסוים, יש פה איזה שלב שלא רואים אותו, אבל פה נעשה כבר שלב הדקרבוקסילציה, כאשר מניחים את אותו חומר גלם על גבי מגשים, מכניסים אותו לתנור, עוד פעם, ההקטוף שלו בטמפרטורה של סדר גודל של 120 מעלות, החומר גלם הזה מוזן למכונת המיצוי, כאשר מכונת המיצוי מורכב בעצם משלושה מכלים בגדול, זה ה-extraction, ה-accumulator וה-separator. מה קורה פה? מזינים את החומר גלם לתא המיצוי, ולצורך העניין, ב-accumulator יש לנו סוללות CO2 שמזינים אותו לתא הזה, עם משחק של לחץ וטמפרטורה, מנזילים את ה-CO2, מעבירים אותו לתא המיצוי, ופה בעצם נעשה המיצוי, אותם שמנים מופקים מתוך, או ממוצים מתוך החומר גלם. הדבר הזה בעצם נעשה בלחץ וטמפרטורה יחסית מאוד גבוהים. מי שמכיר זה הסופר קריטיקל פוינט, ששם נעשים כל הפרקציות למיניהם כדי להוציא את הקנבינואידים שאנחנו מעוניינים, וזה פה הרבה משחק של מהנדסי התהליך, כדי לקבל את התוצרים השונים, ופה גם דרך אגב היתרון בתהליך מיצוי הזה. מפה בעצם החומר מועבר לתא ההפרדה, הספרייטור, כאשר יש לנו שסתום הצרה, אנחנו מנחיתים את הלחץ בצורה משמעותית, ואז יש לנו הפרדה של הפאזות. הפאזה הנוזלית מתרכזת למטה, והפאזה הגזית בחלק העליון של התא הזה, כאשר הגז חוזר, הגז CO2 חוזר למערכת הזאת, היא מערכת סגורה כמובן, חוזר לתא הראשון, לאקיומולטור, ואילו החומר, המיצוי עצמו נאסף במכל איסוף. יש פה עוד כמה תהליכים של הוספה של אתנול, ביצוע של הקריסטליזציה מבחינת הפקה טובה יותר של הקנבינואידים והניקוי של החומר עצמו, שוב פעם ווינטריזיישן, העידוי של האתנול, ובסוף אנחנו מקבלים את השמן הממוצע. אז זהו, אז זה בגדול התהליכים, וניגש בעצם לשלב הבא. אז מה שבעצם מניתי פה, נתתי פה איזו סקירה מאוד ככה זריזה, מהירה, הן על שרשרת האספקה והן על התהליכים שקיימים, הן בבית האריזה והן במפעל, וניתן דגשים בכל מה שקשור לאפיון ותכנון של מתקני ייצור. חברים, הדבר הזה הוא דבר שהוא מאוד חשוב. הרבה חבר'ה נכנסים לתוך הפעילות הזאת עם לא כל המידע שעומד בפניהם. ואומר, אני, כמו כל דבר בחיים, אנחנו תמיד אומרים, סוף מעשה במחשבה תחילה. תעזרו בכל האנשים בתוך הארגון שלכם שמכירים ויודעים איך לצורך העניין מכירים הן את הדרישות ההנדסיות והן את הדרישות הרגולטוריות, והשילוב הזה ביחד ייתן לזה שהפרויקטים שלכם יצליחו. וזה דבר שהוא מאוד חשוב, ואל תחפשו קיצורי דרך כאן, כי חייב באמת לתת את כל הדגש לשלב הזה, לשלבים הללו.
אז ככה. סליחה. אז מבחינת נקודות שמאוד חשוב שנשים לב אליהן. אז הדבר הראשון זה כל נושא מניעה של זיהום הדדי, מה שאנחנו קוראים לזה הקרוס קונטמינציה. יש לנו כמה וכמה עצבות שמיוצרים הן בבית האריזה והן במפעל, אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה עבודה בסביבה מבוקרת, שאני מדבר על מבוקרת, זה מבוקרת מבחינת פרמטרים שאנחנו נדבר עליהם, לקבלת איכות מוצר רצויה. הדבר השלישי זה הגנה על הבטיחות ונוחות העובד, ושמירה על איכות הסביבה. אז איך זה בעצם מבוצע? אז קודם כל, הבנייה הפונקציונלית של המערך עצמו, לא רק באספקטים הרגולטוריים, גם באספקטים התפעוליים וההנדסיים. זה דבר שהוא מאוד חשוב. איזה מוצרים אתם רוצים לייצר, מה הכמויות שלהם, בהתאם לזה לקבוע את אזורי ההחסנה שלכם, ואת חדרי הייצור, הגודל של החדרי ייצור שלכם, ונכון, בסופו של יום, גם ודבר שהוא לא פחות חשוב, זה לעמוד בכל דרישות הרגולציה, דרישות GMP, למניעה של זיהום צולב. וזה אומר לתכלל את כל נושא של תנועת אנשים, חומרים ופסולת. הבינוי של חומרי המבנה הם חייבים להתאים לייצור, בין אם זה הקירות, הרצפה, הדלתות, בנייה נכונה לקבלת סביבה מבוקרת, כדי לעמוד בדרישות הניקיון שהגדיר הרגולטור. אנחנו בעולמות הקנאביס הרפואי, הדרישות מבחינת עומס חלקיקים או הקלסיפיקיישן, אנחנו מדברים על איזו 8 או גרייד D, זה האזורים הנקיים יותר, הגרייד D זה לפי האנקס, הדרישות האירופאיות, אז זה לגבי הדבר הזה. אז בחירת חומרי המבנה למתקנים הללו, זה חשוב מאוד, וכמובן תכנון נכון של התשתיות לקבלת סביבת עבודה מבוקרת. זה אומר טמפרטורה, לחות, משטרי לחצים, חלקיקים, המים, איזה מים אתם משתמשים במתקנים שלכם, האיכות שלהם, איכות האוויר הדחוס והחנקה. כמובן כל זה לשמירה על איכות מוצר רצויה, ואנחנו תכף נדבר על הדברים הללו. אז אם מסתכלים על הגדרות של חדרים נקיים, ככה אני רק ליישר קו ולסכם את מה שנאמר, זה בעצם מה שמגדיר הרגולטור. אלה הדרישות כפי שחדרים נקיים, אין אם זה באשרה או באיזו 14644, נקריא את זה, especially constructed enclosed area, area environmentally controlled with respect to particulate, temperature, humidity, air pressure flow pattern, air motion, vibration, noise, viable organism and lightning. זה בעצם האשרה, והאיזו בעצם אומרת אותו דבר רק במילים קצת אחרות. אז החדרים הללו והמערכות שתומכות אותם צריכות בעצם לקיים את הדברים הללו, ואלה דברים שהרגולטור רוצה לראות שגם זה נבנה בהתאם וגם מנוטר לאורך הזמן בעבודה התפעולית שלכם. אז פה אני כרגע, עשינו פה איזה קונספט כללי כדי להמחיש למה הכוונה. דרך אגב, זה משהו מאוד מאוד כללי שסרטטנו פה כדי להראות את העקרונות של איך לצורך העניין ובמה לתת דגש שמתכננים בית אריזה. אנחנו גם ניגע תכף במפעל עצמו. אז יש לנו את החווה עצמה, החומר מגיע לחדר קבלת החומר, מפה בעצם מועבר בצורה מסודרת דרך פסטרו, זה תא מעבר, אנחנו לא מכניסים
ישירות חומר מאזור לא מבוקר לאזור מבוקר. הכל נעשה דרך מבואות, אתם תכף נזכור את זה. נכנס לחדר הטרימינג, שפה אנחנו עושים את הבאקינג והטרימינג כמו שציינו. מפה החומר עובר לחדר המגשה, מחדר ההמגשה זה עובר לחדר יבוש 1 או יבוש 2, יש לנו גם את החדר הבשלה, כמובן יש לנו פה את המסדרון הראשי, ומהתהליך של הייבוש או ההבשלה, זה החומר בעצם נכנס לנו לחדר האריזה, דרך מבואות, שתכף נדבר עליהם. מהחדר האריזה עובר, החומר בעצם עובר לאריזה שניונית, ומפה בעצם הולך ומאוחסן בכספת. כפי שאתם רואים פה, המעבר בין שלב לשלב הוא נעשה בצורה מבוקרת. הווה אומר, אין מעבר ישיר בין החדרים. מה זה אומר? וזה בדיוק כל אותם עקרונות כדי למנוע את אותו קרוס קונטמיניישן. את הקרוס קונטמיניישן אנחנו בעצם עושים, אחד, הן על ידי בנייה נכונה של מערך הייצור, ודבר שני, ונדבר על זה בשלב מאוחר יותר, זה המערכות שתומכות, בעיקר מערכת מיזוג האוויר, שתומך בכל מניעת ערבובים. אז מצד אחד ראינו את זרימת החומר, מהצד השני יש לנו מבואות כניסה, הן של אנשים, אנחנו רואים את זה פה, חדר כניסה של אנשים, פל זה פרסונל איירלוק, פה האנשים, עובדי הייצור בעצם נכנסים, מתלבשים בהתאם לנהלים, למסדרון הראשי. אזור הטרימינג הוא אזור מאוד מלוכלך, עם עומס חלקיקים מאוד גדול, ועל כן יש לנו את מבואת הכניסה, בצורה מסודרת, על מנת למנוע זליגה של חומר שמיוצר באזור הטרימינג. נגיד כרגע, לצורך הדוגמה, יש פה אקמול, ואילו בחדר הייבוש יש לנו אופטלגין. אז אנחנו לא נרצה שחלקיקים, חומר פעיל של אקמול, יצא לנו דרך החדרים הללו ויזלוג ויתערבב לנו בצורה כזו או אחרת באזור שמיוצר באופטלגין. ועל כן יש לנו את ההפרדות הפיזיות, את המבואות הללו, האיירלוקים, שמונעות את הדבר הזה. איך זה קורה בעצם? כאשר נכנסים למבואה, אז יש פה בעצם מצב של אינטרלוקים בין הדלתות. דלת אחת נפתחת, רק שהדלת הזאת נסגרת, הדלת השנייה יכולה להיפתח, וככה יש לנו כניסה מבוקרת של אנשים לתוך המבואה. אותו דבר גם קורה שאנחנו מכניסים את החומר מבחוץ לתוך החדרים, אז זה נעשה דרך תא מעבר, דלת אחת נפתחת, הדלת השנייה סגורה, כאשר הדלת הראשונה נסגרת, רק הדלת השנייה יכולה בעצם להיפתח והמפעיל יכול למשוך את החומר מתוכו. ככה אנחנו בעצם עושים את ההפרדה בין השלבים השונים. יש לנו את המסדרון הראשי, המסדרון הראשי בעצם פה עוברים כלל החומרים, אנחנו לא נרצה ששני חומרים באותו עת יהיו באותו מסדרון, ועל כן אנחנו נראה בשלב מאוחר יותר מה אנחנו עושים גם עם כל משטרי הלחצים בחדרים הללו. אותו דבר יש לנו פה לחדר האריזה, שדרך אגב זה החדר הנקי ביותר שיהיה לנו בדרך כלל בפוסט ההרווסט. אנחנו רואים כניסה של חומרים בצורה נפרדת, כניסה של אנשים בצורה נפרדת, ועם כל הנושא של האינטרלוקים, אין בעצם מעבר ישיר של אנשים מאזור אחד לאזור השני. וככה אנחנו בעצם מונעים את אותם הפרדות פיזיות ברמת המבנה והתכנון הנכון של בית האריזה. אם נסתכל על מפעל הייצור, במפעל הייצור יש לנו 3 אזורים עיקריים. האזור הראשון זה כל האזור התומך, נקרא לזה האזור הלוגיסטי, אוקיי? האזור השני הוא בעצם אזור ייצור הרטוב,
שבו מייצרים את כל הנוזלים שלנו, והאזור השלישי זה בעצם האזור היבש, שבו בעצם עומס החלקיקים בייצור עצמו הוא גבוה, ועל כן אנחנו נרצה להפריד אותו. ואיך אנחנו עושים את זה? אז חומר בעצם, גם נתאר בקצרה את התהליך, חומר נכנס לתוך המפעל, עוד פעם, זה תכנון ממש עקרוני רק להמחשה, כדי להביא לכם כמה עקרונות בסיסיים, למה צריך לשים לב שמתכננים מערכים כאלה. אז חומר בעצם נכנס, נקלט בכספת של חומרי הגלם, מפה בעצם עובר דגימה, הוא נכנס לקרנטינה, עובר דגימה, נכנס בצורה מבוקרת לחדר הדיגום, אתם רואים דרך פרסונל איירלוק ודרך פסטרו, שפה מכניסים את החומר, נדגם, נמצא שהחומר תקין, החומר בעצם משוחרר, ומפה עובר ונכנס לייצור עצמו. כניסת אנשים, כניסת חומרים, הולך לאזור הייצור היבש, פה עוד פעם, מכיוון יש לנו הפרדה גם של פרסונל איירלוק וגם של כניסת חומרים, נכנס לאיזה מסדרון ראשי, יש לנו פה שלבים בייצור, תחינה, ייצור סיגריות וייצור של אריזה של תפרחות, ופה בעצם אנחנו ככה מונעים את אותו, בעצם מפרידים את הייצור היבש מהייצור הרטוב, בזרימה הנכונה של החומר. אז זה לגבי העניין הזה. לאחר מכן אני אמשיך לתאר את זרימת החומר כאן. אז ברגע שאנחנו אורזים לצורך העניין תפרחות, החומר אחרי שהוא נארז עובר דרך הפסטרו, מהפסטרו הולך לאריזה שניונית, מהאריזה השניונית נכנס לכספת של חומר גמר, עד שהחומר בעצם, עד שהוא משוחרר, ומפה יכול להיות משוחרר לשלב הבא בשרשרת. יש לנו נושא של ייצור של סיגריות, כדי לייצר סיגריות, עוד פעם, יש לנו מסדרון ראשי, פה מיוצר חומר אחד, פה מיוצר חומר שני, אנחנו נראה איך מבחינת משטרי לחצים, אנחנו מקיימים את אותו הפרדה בין העצבות למינם, כדי שלא יהיה לנו את אותו קרוס קונטמיניישן, טוחנים את החומר, מעבירים אותו, בין אם זה לייצור סיגריות, ברגע שייצור הסיגריות מסתיים, מעבירים אותו עוד פעם דרך הפסטרו, שוב פעם לאריזה שניונית ולכספת חומרי הגמר. בחדר התחינה יש לנו הן את התחינה ואין את הדקרבוקסילציה שציינתי קודם, לטובת מיצוי או באתנול או ב-CO2, נכנס לכאן, יש לנו את המילוי, בין אם זה קפסולות, משחות, נרות, מה שזה לא יהיה. באזור ייצור רטוב יש לנו כספת ביניים, כדי שלא כל פעם נצא מהמתחם ונחזור למתחם, אז בהנחה שיש מקום, אז עדיף לשים כספת ביניים במתחם הייצור. ויש לנו את כל החדרים התומכים האחרים, בין אם זה חדר שטיפה של הכלים וחדר כלים נקיים, חדר פסולת, מחסן של חומרי אריזה, דוגמאות שמורות ויציבות. אז זה בגדול לגבי קונספט כללי של מבנה נכון עם כל המבואות והשלבים השונים וההפרדה של האזורי ייצור השונים שיש לנו במפעלי הייצור. אז עוד פעם, דגשים מבחינת טכן. מבחינת חומרי מבנה, דלתות, קירות, רצפה, תקרה, אז אנחנו צריכים לראות שמבחינת חומרי המבנה, שזה ניתן לניקוי, אינו פורוזיבי, כל דבר שהוא פורוזיבי בעצם יכול להשיל חלקיקים ולייצר לנו זיהום במוצר שלנו, גם שהחומרים עצמם הם אינם מחליטים, כי שוב פעם הסיכון הוא סיכון של זיהום. בעיות טיפוסיות שקיימות, אלה בעיות
הקירות, אם לא בוחרים את החומרים הנכונים, אז אנחנו נראה שהקירות יתחילו להתפורר וישיל כל מיני חלקיקים ויגרום לנו לחריגות. מה שבהתחלה נוצץ ונראה באמת מבריק, בשלבים מאוחרים יותר מתגלים הבעיות, ואנחנו רואים את זה לאורך, מהניסיון שלנו, הדבר הזה בעצם גורם אחר כך לבעיות מבחינת עצירת ייצור וטיפול בחריגות ועוד כל מיני דברים כאלה ואחרים, חומרי איתום ואיתום לא תקין. אז כל נושא של איתום לא תקין, אז עמידה במשטר לחצים, פטריות שיכולות להתפתח אם לא משתמשים בחומרים הנכונים, בנייה לא נכונה והשארת אזורים מתים בחדרים הנקיים שלא מאפשר בעצם ניקיון אפקטיבי, וזיהום שיתגלה בשלב מאוחר יותר, נזילות, תשומת לב לקויה לתחזוקה עתידית במתקן, בין אם זה גישה לכל מיני רכיבים, שזה דבר שחשוב מאוד לשים לו דגש, הן בתכן ואחר כך גם בהתקנה עצמה. זה דבר שלא תמיד שמים לב לדברים האלה ואחר כך משלמים על זה מחיר כבד בתחזוקה השוטפת של המתקנים. מערכת ה-HVAC, אז מבחינת מערכת ה-HVAC, מערכת מיזוג האוויר, מטפלת בפרמטרים הבאים. זה טמפרטורה, לחות, משטר לחצים וסינון. הסינון בעצם נעשה על ידי פילטרים, הן אם זה על יחידות טיפול האוויר והן אם זה סינון סופי של HEPA בתקרה של החדרים עצמם, כמובן כדי לשמור על רמת חלקיקים בגודל וכמות שהגדיר הרגולטור, ואלה דברים שיבדקו בשלב מאוחר יותר. אם נסתכל קצת על תכנון עקרוני של יחידת טיפול אוויר, אז כפי שאתם רואים באיור הזה, אז יש לנו את הפילטרים הראשונים, פילטר 12 ו-33%, מפוח שבעצם שואב את כל האוויר מתוך האטמוספירה ומזין אותו לתוך המערכת שלנו. המערכת מטפלת עם סוללות הקירור והחימום בלחות והטמפרטורה, מסנן את האוויר לאחוז של 95 ו-99. דרך אגב, כל האחוזים האלה הם מציינים את כמות החלקיקים בקוטר מסוים שהפילטרים האלה יודעים לסנן, והרגולטור מגדיר, סתם לצורך העניין, אני מסתכל על פילטר HEPA, 99.997%, זה אומר אחוז הסינון של חלקיקים מגודל של 0.3 מיקרון, למשל. זו המשמעות. אם ניכנס לתכנון קצת ברמה המערכתית, אז האוויר מטופל על ידי היאטה שלנו, עם תעלות מיזוג האוויר מזינה את האוויר לתוך החדר. החדר בעצם הוא בלון, נכנס אליו אוויר, יוצא ממנו אוויר, כאשר כל הפרמטרים, הן הטמפרטורה, הלחות, הרמות סינון, כדי לקבל את רמת הקלסיפיקיישן שאנחנו הגדרנו, כל אלה בעצם מבוקרים ומנוטרים כל הזמן, עם זרימות אוויר נכונות, כמות החלפות אוויר, ועוד פרמטרים שאמורים להיות מנוטרים ומתוחזקים באופן רציף ב-ongoing של הייצור. אז הרכיבים העיקריים שיש לנו, אני אנסה קצת להזדרז כי מבחינת הזמנים, אז הרכיבים העיקריים שיש לנו במערכות מיזוג האוויר, אז יש לנו את המפוחים, סוללות קירור, פילטרים, תעלות מיזוג אוויר, הדמפרים זה אותם הברזים, בין אם זה ידניים או ממונעים, מייבשים, מערכות הבקרה, ה-HMI, מערכות הבקרה עצמן, הן צריכות, כל מערכת בקרה, היא צריכה להיות בהלימה לתקן שהוא 21 CFR Part 11, כדי בעצם לוודא שאנחנו עושים עקיבות מלאה על כלל הפעילויות שלנו, ואנחנו מנטרים את הפרמטרים הללו בצורה שוטפת ורציפה, והתקן הזה בעצם מדבר על כל נושא של Data Integrity, דברים שלצורך העניין זה עולם בפני עצמו, שגם נבדק במהלך הוולידציה, וזה דבר שהוא מאוד חשוב לשים לב עליו.
לא מעט מתכננים באים לתכנן, ואנחנו מכירים בעולמות הקנאביס, הם לא תמיד, אז הם באים ומתכננים מערכות. זה חשוב מאוד שהבן אדם שעומד מולם מבין ויודע ומכיר את כל הדרישות הללו, על מנת להתוות דרך והגדרות מאוד ברורות למתכננים, וגם לראות שאל תיקחו את זה כאקסיומה. המתכננים עצמם וגם אחר כך הקבלנים שבונים לכם את המערכות הללו, חייב להיות על זה בקרה, אנשים שמבינים עניין ומבינים איך המוצר המוגמר הזה צריך להיות, על מנת לעמוד בדרישות הללו באופן רציף, לאו דווקא עכשיו כדי רק להכשיר את אותו, לבצע את הוולידציה הראשונית, אלא ל-ongoing, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. ישנם שתי קונספטים בתכנון של מיזוג אוויר. הדבר הראשון זה ה-once to wear, בעצם אוויר מהאטמוספירה נכנס ליחידת טיפול האוויר, ה-air handling unit, עובר בעצם סינון, משם בעצם נכנס לחדר הייצור או חדרי הייצור ויוצא החוצה. בעצם 100% אוויר שנכנס, 100% אוויר שיוצא. היתרון הגדול של המערכת הזאת זה בעצם שאין לנו פה סיכון לערבובים. כל מה שנכנס זה בעצם גם מה שיוצא. החיסרון המשמעותי של קונספט כזה, שפשוט הוא זולל אנרגיה בצורה בלתי רגילה, כי כל פעם אנחנו נדרשים לטפל באוויר עצמו. הקונספט השני זה מה שנקרא recirculated air, שיש לנו את אותה יחידה חיצונית שמספקת אוויר ליחידות משנה, כמובן מטפלת באוויר ליחידות משנה, מספקת את האוויר לחדר אחד או מספר חדרים, האוויר בעצם חוזר חזרה ליחידת משנה, וחלק ממנה נפלט לאטמוספירה, וככה בעצם היחסים פה הם בדרך כלל 70-30 או 80-20. היתרון הגדול פה הוא יתרון של חיסכון באנרגיה. אנחנו לא כל הזמן צריכים לטפל בלחות והטמפרטורה. מצד אחד, החיסרון המשמעותי זה יש לנו פה סכנה של ערבובים. בעצם מה שייצרנו פעם אחת בחדר הזה כהצבה ראשונה, נייצר את ההצבה השנייה, יש פה איזה סיכון שבתעלות עצמם יישארו לנו כל מיני חלקיקים מההצבה הקודמת, וזה דבר שחייבים לנהל אותו, ויש פה סכנה של ערבובים בקונספט הזה. השילוב בין השניים האלה בצורה הגיונית עם מערך נהלים ובקרות נכונות, דיברנו על אזורים יבשים, דיברנו על אזורים רטובים, אז תחשבו איך בעצם צריך לתכנן את זה בצורה נכונה, כדי לקבל את התוצר האופטימלי בתכנון מערכת מיזוג אוויר שכזו. דיברנו על מפלי לחצים, אז מפה לחצים הוא מאוד חשוב לנו, אז יש לנו מצד אחד, נחזור לאותו layout של post-harvest. ב-layout הזה אמרנו שיש לנו את ההפרדות הפיזיות עם המבואות עצמם, אבל אנחנו נוסיף עכשיו עוד איזה דרגה אחת של משטר לחצים או זרימות אוויר. אם נסתכל לצורך העניין בחדר הטרימינג, אנחנו רואים שהלחץ בטרימינג הוא גבוה יותר מאשר הלחץ באטמוספירה עצמה. מחדר קבלת החומר, ותמיד האוויר יזרום לכיוון, בעצם נמנע כניסה של אוויר מבחוץ לתוך המערך שלנו. כמובן יש לנו את ההפרדה הפיזית של הפסטרו, אבל אנחנו מוסיפים גם את כיוון זרימת האוויר שתהיה החוצה מהחדר הזה, כדי למנוע כניסה של מזהמים, מצד אחד. מהצד השני, אם נסתכל על האיירלוק, האיירלוק הזה בעצם משמש כבאפר. הוא בעצם, הלחץ בו גבוה יותר, כאשר מפעיל נכנס לחדר הזה, האיירלוק מנופח ככה שהאוויר תמיד, אנחנו נוודא תמיד שהאוויר נשאר בעצם בחדר הייצור עצמו.
בחדר הייצור עצמו, ועל כן ככה אנחנו נמנע זליגה של חלקיקים מחדר הטרימינג למסדרון הראשי. המסדרון הראשי, ואותו דבר אתם רואים פה גם בחדרי ייבוש, תמיד אנחנו נרצה שכיוון זרימת האוויר יהיה לתוך החדרים, שבעצם חלקיקים, חומרים פעילים, לא יזלגו לנו למסדרון הראשי, וככה זה בעצם הדרגה השנייה שיש לנו למניעת אותו קרוס קונטמיניישן בין אצוות שונות. אותו דבר אנחנו נראה במפעל הייצור, יש לנו, זה הכל בשיטת המסדרון הנקי, תמיד המסדרון יהיה מנופח בלחץ גבוה יותר מאשר חדרי הייצור, תמיד האוויר ייכנס לתוך החדרים, כאשר חלקיקים מתוך החדר הזה לא יצאו החוצה, וכנ"ל באזור היבש, שיש לנו את המסדרון, הייצור היבש, שהוא מנופח בלחץ גבוה יותר, מאשר החדרי ייצור עצמם, שהחומר בעצם חשוף, זה יכול להיות אצוות שונות. אז זה לגבי הנושא הזה. כמובן, יש לנו את המערכות הקריטיות הנוספות, אם זה אוויר דחוס, שמשמש להפעלת ציוד וגם לייבוש של כלים, שנדרש לעמוד בתקן איזו 8573, בכל מה שקשור למדחס שהוא נטול שמן, עם רמות סינון כאלה ואחרות, מים מטופלים שמשמשים לנו לניקיון של הציוד והכלים, ניקיון סופי, אנחנו רוצים להשתמש במים מטופלים, מערכת חנקן ומערכות בקרה שדיברנו עליהן. אז זה בגדול מבחינת האפיון. נזכור שנייה כמה שלבים ואבני דרך עיקריים בהקמה והסמכה של מתקנים לעמידה בתקני ה-UGMP וה-MCGMP. אז נתחיל משלב האפיון. בשלב האפיון יש לנו בעצם שני מסמכים עיקריים שאנחנו צריכים להגדיר אותם. זה אותו User Requirement Specification, ה-URS, שבעצם מתכלל הן את הדרישות של הלקוח, שבו אנחנו יודעים מהם המוצרים שאנחנו הולכים לייצר במתקנים השונים, ומצד שני את כל הדרישות הרגולטוריות שאותו מתקן צריך לעמוד בהם. כנגזרת מהדבר הזה נגזר לנו, יש לנו את מסמך ה-BOD, כל הבסיס לתכנון שלנו, הן של המבנה והן של המערכות, צריך בעצם להיות מוגדר בצורה מדויקת עם כל הפרמטרים השונים, הדבר הזה יהווה אחר כך בסיס למתכננים כדי לבצע את התכנון המפורט. הדבר הנוסף הוא פרוגרמה, אותו תכנון עקרוני, נתתי לכם כמה דוגמאות, עקרונות, איך מתכננים נכון, זה משהו מאוד בסיסי מה שזה היה שם, של מערך הייצור שמתכלל את הכל, הן את הדרישות התפעוליות והן את הדרישות הרגולטוריות, וכנגזרת מזה יהיה לנו את הלאוט וכל התזרימים, הן של האנשים, הן של החומרים והן של הפסולת. כל האפיון הזה בעצם יוצג בשלב, ברגע שזה יסתיים, לרגולטור, ליקר, נקבל את האישור העקרוני ממנו, וניגש לתכנון המפורט. בתכנון המפורט, עם כל היועצים למינם, בין אם זה האדריכלות, איש מיזוג האוויר, מתכנן מיזוג האוויר, איש המערכות, כיבוי אש, חשמל, תקשורת, בקרה, ביטחון, בטיחות, כל אלה יתבצעו, הנגזרת של זה תהיה כתבי כמויות וסרטוטים, על מנת לבצע משא ומתן במכרז קבלנים. בשלב הזה נוכל בעצם לכתוב את כל ה-URSים לציוד ייצור שמתוכנן למתקנים הללו. נעבור לשלב ההקמה, נבחר הקבלן, יש לנו את ההקמה של החדרים הנקיים והמערכות הקריטיות והמערכות ההיקפיות. אותו קבלן יעשה קומישנינג בצורה מסודרת, את כל ההפעלות, יראה לנו את כל הדוחות של הבדיקות שהוא עשה, הן למבנה והן למערכות, וכל הפיקוח שיש סביב הדבר הזה. חשוב שיהיה פיקוח
מקצועי, לשים לב לכל הפרטים במהלך ההקמה עצמה, שבסופו של יום נקבל תיק מתקן מלא שכולל את כל תוכניות ה-As-Made עם כלל האישורים בתכנים השונים שדיברתי קודם בשלב התכנון. במקביל נתחיל לכתוב את מסמכי ה-QMS, נקים את מערך ה-QMS שלנו, ובעצם נכתוב גם את פרוטוקולי הוולידציה, כאשר בהקמת ה-QMS ניתן את ההתייחסות כמובן לאותו סייט מאסטר פייל שמכיל את כל התהליכים במתקן עצמו ואת כל הדגשים שמערך ה-QMS הוא בעצם נגזר ממנו, וכתיבה של כל הנהלים מקבלת החומר, הניהול של כלל הפעילויות בחווה, בבית האריזה במפעל, נהלי הייצור, ההחזקה, האריזה, אחסנה, כל נושא המעבדות וההפצה, כל זה בהתאם לדרישות הרגולטוריות. נטמיע את הנהלים במערכות ונדריך את העובדים והצוותים בממשקים השונים שיש לנו בארגון עצמו. כל נושא הוולידציה. הדבר הזה בעצם מתחיל מכתיבת מדיניות הוולידציה, ה-Validation Master Plan, שמתכלל בעצם את הכל. אם זה כתיבה של, הוא בעצם הגיידליין שאומר איך בעצם אנחנו הולכים לבצע ולידציה לכלל המתקן. ברגע שזה קורה ומאושר, נתחיל לכתוב את הפרוטוקולים, הן לציוד והן למערכות, ה-IQ, ה-OQ וה-PQ, זה בדיקות ההתקנה, התפקוד והביצוע של הציוד והמערכות, לכתוב את הפרוטוקולים לוולידציות הניקיון, התהליך, המחשוב והשילוח, זה דבר שהוא באמת כבד וצריך לתת עליו את הדעת ושיהיה בצורה מקצועית ואיכותית. נבצע את הוולידציות עצמם לאחר שהקבלן יסיים את כל בדיקות הקומישנינג, ההקמה, ויביא את תיק המתקן, ונכתוב את דוחות הסיכום. כל הדוחות האלה אחר כך יוגשו לרגולטור, הוא יבקש לראות בעצם מה נעשה. השלב הבא, בעצם נתחיל להתכונן למבדק עצמו, אז נעשה קודם כל מבדק פנימי, מוק אודיט, נזכור את כל הדיסציפלינות, בין אם זה מערך ה-QMS, בין אם זה הוולידציות וכל הנהלים הרלוונטיים וההדרכות, בהנחה שיהיו ליקויים נתקן אותם בהתאם לממצאים של הביקורת, ונבקש מהיק"ר או הרשות הרגולטורית שיגיעו למתקן, ובשאיפה נקבל את אותו תעודה מיוחדת, הן של ה-IMC-GMP והן של ה-EU-GMP. חברים, באמת אלה בעצם עיקרי הדברים שחשוב, אני ככה סקרתי את זה בצורה מסוימת שלצורך העניין החבר'ה אחריי ייכנסו יותר לעומקם של דברים כדי שתבינו יותר את המשמעויות, אבל אני תמיד אומר, אל תעשו קיצורי דרך, אלה דברים שהם מאוד חשובים, בסוף מעשה, במחשבה תחילה, חשוב שתבינו לקראת מה אתם נכנסים ותעשו את הדברים, תבזבזו כמה שפחות כסף בשאיפה, ותעמדו בלוחות זמנים שהגדרתם לעצמכם, ותצליחו במשימות. אז תודה רבה לכם. לגבי, כמו שאמר רפי, יש לכם שאלות, הבהרות בשלב, בצורה מרוכזת, אנחנו נעלה על כל דבר בשמחה רבה, ואני אתן מפה את הבמה למיכל, שתדבר על כל נושא הרגולציה. תודה רבה.